מכבי נתניה היא אחת הבשורות הטובות של ליגת העל העונה. מקום חמישי, 19 נקודות, נתניה מציגה קבוצה התקפית שנשענת על הווירטואוז מקיבוץ החותרים. ראובן עטר, איש השליש של נתניה, כובש העונה שערים אחרים ויפהפיים. שוב חלפון, פעיל מאוד בקו הימני. איש טוון פישן, תראו את המסירה המדויקת לפישן לאנדונוב, מכאן מצב בעיטה, אבל תגובה מצוינת של פשקו. פעם מצוינת בדקה 13, כדור נפלא של פישון קלנדון, עוב רגל שמאל לפינה הקצרה, פשקו מגיב בזמן. נסחר שצרפתי למצוא מישהו חופשי, זוויתי יוצא מהבלגן עם הכדור ברגל, בסיון, חזרה לגיא צרפתי. כדור עמוק אל אתר, אתר עושה תרגיל יפה בסיבוב. ברגל ימין מנסה להניע את הכדור לטבעה, נעדף, חזרה לצרפתי, בעיטה טובה, איזה שער גדול! 1-0 מכבי נתניה. דקה 26, אוחנה בצרות. חגיגה של הצהובים, אולי לא ההתקפה שנראתה מראש הכי מסוכנת בעולם, אבל זה הכדורגל, אתר שם מול אביחייל, הנה אני פה ואני איננו, ברגל ימין אומר אתר, כדור למרכז, אביחייל עוד משפשף רק כדי להכין אותו לצרפתי, מ-15 מטרים ברגל ימין, פגז אל הפינה הרחוקה, מכבי נתניה אחת, בני יהודה אפס. שוב אתר מנער את אביחייל, עכשיו בא אביחייל לשפשף את הכדור הזה בדיוק אל הרגל הימנית של צרפתי, בא מאחור, בעיטה חדה, רשת 1-0 ללבנים. רביד גזל, לוברסקי, נגיעה טובה לאוזן, בצד הרחוק רץ שם זוויתי, אתר, אתר משתחרר ברגל שמאל, יכול לצאת עם בעיטה מכאן, מעל המשקוף, איזה מבצע יפה של ראובן. שלושים וחמש דקות מן הפתיחה, אתר משתחרר מן השמירה וכשהשמאלית שלו פוגעת בכדור זה תותח טיפה מעל המשקוף, ראובן עטר, חלפון מול שלח, הולך לרגל שמאל, כדור טוב למרכז, עדיפה, בלדות מוריד על החזה, חסן יורה ליד הקורה. עשרה לגזל, גזל מתחיל בין שניים בצוקו, יכול לבוא פה שער, צוקו! שימו לב למסירה של רביד גזל, תוך כדי ריצה בין שניים, צוקול מכאן חייב לפגוע במסגרת, הוא עוקף את איבגי, אבל לא פוגע.